כן. ערב טוב נשים יקרות. ערב טוב. אני רוצה לברך אותנו בעזרת השם ואת כל עם ישראל בארץ ישראל וכל עם ישראל לכאן שם בעזרת השם את כל חלי צבא הגנה לישראל בעזרת השם. שהקדוש ברוך הוא יגלה את משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. שהגיע מבשר אליהו הנביא אליהו תשבי אליהו גלעדי במהרה ונמשיך דוד אליהו וזכור לטוב. אני רוצה לחזור משהו שאת שבוע שעבר בסייעתא דשמיא הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו לעבור את זה ביחד. שבוע שעבר זה היה בג' בתמוז, קברו את הנערים זיכרונם לברכה, שלושה נערים כנגד אברהם יצחק ויעקב נשים יקרות. תראו שלושה, לא רק זה בג' בתמוז, זה בדיוק היורצייט של הרבי מלובביץ', שאיך קוראים לו מנחם. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא רוצה לרמוז לנו שהוא עכשיו מביא לנו את מנחם. מי זה מנחם? אחד השמות של משיח. אחד השמות של משיח זה מנחם. אז תארו לכם, הקדוש ברוך הוא נותן לנו רמזים. ואז אני זוכרת שישבתי לחשוב לפני מנחה, כאילו איך זה לא בירושלים קברו אותם, קברו אותם במודיעין. מודיעין, השם של מודיעין זה מודיעין מכבים ורעות, בקיצור קוראים לזה מודיעין. וכשישבתי פתאום הקדוש ברוך הוא, הייתה יערה. קיבלתי הערה ואני רוצה להראות לכם איך הקדוש ברוך הוא מרמז לנו על הגאולה דרך מודיעין, מכבים ורעות, והוא אומר שזה לדור שלנו לא להתייש, חזקו ואימצו, אני איתכם, אני אלחם איתכם, אל תדאגו, אני אעזור לכם במלחמות שלכם נגד האויבים שלכם. ואנחנו מאוד קרובים לסוף. אם הישמעאלים לא היו עושים מה שהם עושים כיום, אז הייתי אומר אתכם משיח לא פה. אבל מאחר גלות ישמעאל, שזה לא לגלות אלא זה למען גאולה, הם עכשיו מתרוממים ומתרבים ובכל העולם, אני אומרת לכם זה הקרש קפיצה של משיח. אנחנו ממש לקראת הסוף, זה ממש כל רגע יכול להיות הסוף בשנייה, ואז כשיגיע הסוף כולם ידעו שזה הסוף. אבל תדעו לכם, אנחנו כל רגע זה הסוף. למה? כי אומר, פרקי דרבי אליעזר מודיע לנו, נשים יקרות, שבאחרית נשים יקרות, כתוב ככה, בפרקי רבי אליעזר, פרק למד, רשום כך, אשור מזרו של ישמעאל, הם ישבטו ממלכות אשור. אמר בלעם, משיבים לשונות שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, רק עכשיו עברנו על פרשת בלק, לא שם שמו לאחד מהם אלא לישראל. הועיל וישבה הקדוש ברוך הוא שמו של ישמעאל לשמו של ישראל, כי שניהם נגמרים באל. אוי מי יחיה בימיו שנאמר, וזה בדיוק מה שאנחנו רואים, אוי מי יחיה בימיו של ישמעאל, כשישמעאל עולה למעלה. תסתכלו נשים יקרות, אבל תדעו לכם שכתוב בחומש בראשית, רק אני אפתח חומש בראשית, חכו שנייה אני אוציא אותו. נשים יקרות, תקשיבו טוב, זה ממש, אנחנו ממש עומדים על הקצה של הסוף, על חודה של פרשת חיי שרה. רק רגע אני אביא לכם חיי שרה. בסוף פרשת חיי שרה, נשים יקרות, כתוב ככה, כתוב על ישמעאל, כתוב על ישמעאל כך, ואלה שני חיי ישמעאל, ברוכות הבאות נשמות, ואלה שני חיי ישמעאל, מעט שנה ושלושים שנה ושבע שנים, ויגבע וימת ויאסף אל עמיו, וישכנו מחבילה עד שור, אשר על פני מצרים בואכה אשורה. תקשיבו טוב, על פני כל אחיו נפל. מה זה על פני כל אחיו? זאת אומרת שהוא התרבה בכל המדינות, והוא בכל המדינות היום ישמעאל. כן, הם פרוסים על כל העולם, תקשיבו. על פני כל אחיו נפל, זה סוף פרשת חיי שרה, מיד מתחיל תולדות. ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק, נשים יקרות. איך שמתקיים? על פני כל אחיו נפל, מיד מתרומם משיח ועם ישראל, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. וזה קשור למה שעכשיו אני אומר, הקדוש ברוך הוא זכה אותי להראות לכם, תבינו שכל מה שאתם רואות עכשיו זה נראה לא טוב, אבל זה הכי טוב לעם ישראל בסופו של דבר. למה? כי מפה צומחת הגאולה. איך היא צומחת? כי הקדוש ברוך הוא ישמע, כן, תסתכלו ישמע את מי ישמע הקדוש ברוך הוא? את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא ישמע את עם ישראל באחרית הימים מהמצוקה שיש לה מישמעאל, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא חסד כל היום.
נשים יקרות. עולם חסד ייבנה, אנחנו עוד ניגע בזה. כל זה קשור למודיעין מכבים ברות, לסימנים שתן הקדוש ברוך הוא לגאולה. אומר, בניי אל תפחדו, בנותיי, נראה שעכשיו המצוקה היא מאוד גדולה, אבל תדעו לכם שכל זה זה רק לטובתנו. מפה צמחת הגאולה. כי אילולא היה המצב ככה, אז הייתי אומרת לך, משיח עוד לא כאן, אבל המשיח צומח על גבי ישמעאל. למה? כי ישמעאל הוא חסד דקליפה, ורק על גביו יכול לצמוח עכשיו משיח. כי עשיו זה נקרא דין דקליפה, וישמעאל זה חסד דקליפה. מהחסד דקליפה יעלה משיח. ממש קרש קפיצה, הם רק לא מבינים שהם פשוט משרתים בסופו של דבר את הקדוש ברוך הוא. הם רק עבדים לקדוש ברוך הוא. נכון שהמצב מאוד לחוץ, ונכון שמאוד כואב, ונכון שממש כל האש עולה בדם של אדם כשורה משורר, ונכון שאנחנו רואים שכל עמי העולם, יש הרבה צביעות בעולם, חייבים להגיד שהעולם צבוע, ואנחנו רואים שכל, ממש כל הצעדים שלפני מלחמת העולם שנייה קורים עכשיו, אתם רואים איך השקר שולט בכל, איך שמביימים סרטונים של הפלסטינאים להראות את זה בעולם, ביום, ממש כמו יושבים בסרט בהוליווד, אותו דבר עושים, ממש מביימים, מראים למה בכדי להעלות את השנאה כנגד היהודים, למה בכדי שהם לא יזכרו את השואה ויוכלו עכשיו להגיד, הנה עכשיו מותרנו להתפרע ליהודים. לכן באחרית הימים כתוב שכל אומות העולם יצבעו על ירושלים, ורואים איך שזה ממש מתבשל לאט לאט, אי אפשר לא לראות את זה, זה פשוט מתבשל שלב אחרי שלב, האש עולה עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה עד שהיא תתפרץ לחלוטין. אני מאחלת לכולנו שיהיה לנו את הזכות לעלות לארץ ישראל, שהקדוש ברוך הוא כנפי נשרים ייקח אותנו לארץ ישראל בעזרת השם, והקדוש ברוך הוא ישמור על עמו ישראל, בני בחורי ישראל, ויציל את כולנו מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, נשים יקרות, ובעזרת השם יזכה אותנו, יזכה אותנו לראות את בניין בית המקדש השני במהרה בימינו, אמן. וכמו שעכשיו מצאו את הפרה האדומה, נשים יקרות, כמו שמצאו פרה אדומה, והם לא יודעים איפה היא נמצאת, אבל היא שומרים עליה. אתם יודעים שרבי אלעזר, כן, בארצות הברית היא נמצאת, והיא טהורה, והיא בינתיים צריכה, היא בת 6 חודשים, היא צריכה לגדול. על פי ההלכה, בת 3 או 4 שנים, אז אפשר להשתמש בה. אבל נשים יקרות, רבי אלעזר, שביקש משה רבנו שהוא יהיה מיוצא חלציו, הוא אמר אחרי 2 אפשר. אז מי יודע, עוד מעט יגיע משיח, וכל ההלכות יהיו בעזרת השם, יהיו ככה, ואז אנחנו נזכה. אם ככה, זה עוד 2 אנחנו זוכים בבית המקדש השלישי, במראה ומנמד. חייב להיות בית המקדש. תדעו לכם, כל יום זה יכול לקרות, לכן כל יום לעשות תשובה, לא לחכות למחר. כי מי יודע מה יקרה מחר, כל יום, בינתיים נשים יקרות, האש בוערת, היא בוערת מתחת הרגליים שלנו, ממש הכל בוער, ותסתכלו, זה בכל העולם, זה לא רק אצלנו, אבל הכל מתחיל, למה? כי ישראל זה המהות של העולם, אנחנו הבנים והבנות של הקדוש ברוך הוא, ברוכה הבאה נשמה. אנחנו הבנים והבנות של הקדוש ברוך הוא, אנחנו בני מלך ובנות מלך, נשים יקרות, שלא תטעו, בראשית ברא אלוקים בשביל עם ישראל, בשביל עם ישראל הם נקראים ראשית, שילמדו תורה שנקראת ראשית, לכן נשים יקרות, לכן נשים יקרות, אני רוצה לומר לכם, חלילה וחזקו וימצאו, שחלילה וחס לא ניפול ברוחנו, לעד רבה. ככל שרוצים למגר אותנו, ברוכה הבאה, ככל שרוצים למגר אותנו, נשים יקרות, ככה אנחנו נדבוק אחד בשני. ככה אנחנו נהיה מאוחדים, כאיש אחד בלב אחד, כי האיחוד שלנו ימחק את האויבים שלנו. האיחוד שלנו מוחק אותם, נשים יקרות. נשים יקרות, בואו עכשיו נסתכל. הנה יש מקום, עירית. עירית פה מותק, בואו. ערב טוב לכולם. ערב טוב, ברוכות הבאות. יש פה גם. בואי מאמי, אורית, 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 הכל בסדר. איך היה? רגע, סיגי את עצמי. לא, לא, נעמי, איך היה? נעמי, איך היה? נעמי, איך היה? נעמי, איך היה? אז כמו שזיכר אותי הקדוש ברוך הוא לומר לכם, שהקדוש ברוך הוא שולח סימנים למשיח, בכדי שאנחנו לא נבהל ממה שקורה, בכדי שאנחנו נהיה מאוחדים ונפתח בו.
אין עוד מלבדו, שתדעו נשים יקרות, שאין עוד מלבדו, הקדוש ברוך הוא, רק הוא יכול להציל אותנו. אנחנו כבשה בין 70 אומות, אף אחד לא יכול להציל אותנו, אף אומה לא תקום להציל אותנו, מלבד הקדוש ברוך הוא. נשים מבטחנו בקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יושיענו. אז בואו נסתכל, מה זה מודיעין, בנות? בואו נסתכל על המילה מודיעין. מודיעין זה מלשון מודיע. מה זה מודיעין? להודיע משהו. אז הוא רוצה הקדוש ברוך הוא להודיע לנו. לא לחינם, הם באו למנוחות שם. מם זה 40 בגימטריה, בב זה 6, דלת זה 4, יוד זה 10, עין זה 70, יוד זה עוד 10, נון זה 50. כמה זה ביחד בנות? 190. אתם יודעים כמה זה 190 בגימטריה? 100 זה קוף, זה 100, וצדיק זה 90. זאת אומרת 190, אמן. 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 190 זה קץ. אומר לנו הקדוש ברוך הוא שהגיע הקץ. תקשיבו, מה זה הקץ? מה מרמז לנו? כי ימי יציאתו, כי ימי יציאתכם ממצרים, ככה הוא יוציא אותנו עכשיו. איך אנחנו חוזרים למצרים? אמר ריבונו שלם בברית בין הבתרים לאברהם אבינו, שידע שגר יהיה זרוע 400 שנה בארץ לא להם, ויעבדום ויינום 400 שנה. נשים יקרות, 400 שנה, אבל אנחנו יודעים שעם ישראל היו במצרים רק רדו שנים. רדו זה 210, 210, 400 פחות 210, 190, קץ, תסתכלו, קץ. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, הגיע השעה, תתכוננו. אומר הקדוש ברוך הוא, הנה אני מביא לכם רמזים. ככה מדברת את גשם מסתר פנים. אז איך מדבר איתנו הקדוש ברוך הוא? מדבר איתנו ברמז. אם זכינו, הבנו, ואם לא זכינו, לא עלינו. אז נשים יקרות, תסתכלו. אומר לנו, תראו, 190 זה קץ, כמניין קץ. זה 190 שנה. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו בניי ובנותיי, מי יגן עליכם באחרית הימים? אז אנחנו הולכים למסכת שבת, נשים יקרות. במסכת שבת, דף פ"ט עמוד ב', נשים יקרות. דף פ"ט עמוד ב', כתוב ככה, נשים יקרות. כי אתה אבינו, כי אברהם לא ידענו, וישראל לא יכירנו. תראו, אומרים עם ישראל, אברהם לא ידענו, וישראל לא יכירנו. אברהם אבינו הוא מגן על עם ישראל, וישראל זה יעקב מגן על עם ישראל. עוד הפעם, תסתכלו, ולכן כתוב, לעתיד לבוא יאמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, בניך חטאו לי. זאת אומרת, עכשיו באחרית הימים, הקדוש ברוך הוא יגיד לאברהם אבינו, בניך חטאו לי. אמר לפניו, ריבונו של עולם, ימלכו על קדושת שמך. אתם מקשיבים? אומר אברהם אבינו, ימלכו על קדושת שמך. לא עלינו, תקשיבו. אמר נפנה ליעקב, יעקב היה לו צער גידול בנים, 12 בנים. אמר נפנה ליעקב, אמר לו, חטאו, בניך חטאו לי. אמר לפניו, ריבונו של עולם, ימחו על קדושת שמך. אומר יעקב אבינו, ימחו, תקשיבו, כשאתה לא תבינו, ימחו על קדושת שמך. פונה הקדוש ברוך הוא ליצחק, אמר לו, ליצחק, בניך חטאו לי. אמר לפניו, ריבונו של עולם, בניי ולא בניך? אמר לו, ריבונו של עולם, הקדוש ברוך הוא, זה הבנים שלי ולא הבנים שלך, אתה אומר להם עכשיו? הוא אומר לו, בשעה שהקדימו לפניך נעשה ונשמע, הם אלה שאמרו נעשה ונשמע, אומר לו, קראת להם בני בכורי, עכשיו הוא אומר, בניי ולא בניך? הוא אומר לו, טוב, אם אתה אומר את זה, אומר לו, וכמה כבר חטאו לפניך? כמה, אומר לו, כמה שנותיו של אדם? אומר לו, אם יש נותנת בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ה-70 שנה בממוצע. אומר לו, ריבונו של עולם, הבנים האלה שלי, מתי הם ברי משפט? מתי שופטים אותם בדין של מעלה? בגיל 20, אז עד גיל 20 אין הם חטאים. כי עד גיל 20 לא שופטים אותם בבדין של מעלה. כמה נשאר, הוא אומר לו, 50 שנה. אומר לו, ריבונו של עולם, אומר לו, תגיד, ריבונו של עולם, כמה זמן הם ישנים ב-70 שנה האלה? אומר, בוא נאסף את כל השעות, אומר לו, 25 שנה יוצא. כל הזמן שאדם ישן זה 25 שנה. פחות 25, 50 פחות 25. אומר לו, ריבונו של עולם, עכשיו בוא נראה. כשהם אוכלים, הם לא חוטאים. אז בוא נבדוק כמה זמן הם אוכלים במשך 70 שנה, כמה זמן
הם מתפללים, וכמה זמן הם הולכים לשירותים. הוא אומר לו, כמה זה מצטבר ביחד, שזה לא נקרא, זה לא זמן שהם חוטאים. הוא אומר לו, 12 וחצי שנים. 12 וחצי, זמן נשאר, אומר לו, ריבונו שם, שיחטאו, שאתה יכול להחשיב להם, רק 12 וחצי שנים. אומר לו, אומר לו, אומר לו, גשם. הוא אומר לו, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, 12 וחצי שנים, אומר לו, זה מה שאנחנו נעשה, פלגה עליי ופלגה עליך, חצי עליי, אני אקח את האבונות שלהם, חצי עליי וחצי עליך. אומר לו, אם אתה לא מקבל גם את זה, אל תשכח שאני קרבתי את עצמי על המזבח, להיות קורבן לך, הקדוש ברוך הוא, זה צריך למחוק את האבונות של עם ישראל. אז תסתכלו, כשאמר לאברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא בניך חטאו לי, אמר לו, ימחו על קדושת שמך. כשפנה לי יעקב, אמר לו, ימחו על קדושת שמך. למה רק יצחק אבינו מגן? נשים יקרות. כי יצחק יש בו את הקץ. תסתכלו, הנה קץ. אתם רואים? צעד עיקוף. ומה נשאר? חיים. חי. זה מה שנשאר ביצחק, אתם אומרים קץ ונשאר חיים. למה הוא זה שנותן ומגן? הוא ורחל אמנו הם אלה שמגינים. מאחר ונשים יקרות, יצחק כולו דין, פחד יצחק. יצחק כולו דין, מאחר והדינים הם מאוד חזקים עכשיו ועוד עתידים להיות עלינו, הם רק שיתרקחו, יתרקחו הדינים מעלינו ומעל כל עם ישראל. לכן מי שיכול לעמוד כנגד הדינים זה רק יצחק, כי הוא כולו במידה של דין. אז רק הוא יכול לעמוד, פחד יצחק נגד הדינים, כי אברהם כולו חסד, הוא לא יכול לעמוד נגד הדינים. יעקב חצי חסד, חצי רחמים, הוא לא יכול לעמוד. מי כן יכול לעמוד? רק יצחק. כולו דינים, נשים יקרות. לכן יצחק, ומה זה החיים? תסתכלו. כשבא יעקב אבינו, נשים יקרות, להודיע לבנים שלו, קרא להם בפרשת ויחי, ואמר, בוא אני אודיע לכם מה יקרה באחרית הימים. וסידר את הבנים שלו מסביב למיטה שלו, בדיוק כמו שהם עמדו במדבר. בדיוק אותה צורה סידר אותם. איך שהעולים שלהם יעמדו במדבר. ואז רוצה לגלות להם את הקץ, ותסגרו את הדלת, זה לא הפריע. נשמה, תודה. ואז רוצה לגלות להם את הקץ, אבל לא יכל, הקדוש ברוך הוא סתם לו את הקץ. למה? למה נעלם ממנו נשים יקרות? הסתכל, למה רצה לגלות להם את הקץ? בואו נתחיל מזה. רצה לגלות להם, כי הוא אמר, כי אני רואה שאין חטא וטט בשם שלהם. תסתכלו, אין את האותיות חטא וטט ב-12 שבטים, לא מופיעים האותיות האלה. ואז נסתם לו הקץ, ואז הוא ראה, אם נסתם הקץ, נשים רואות גם קוף וצדיק אין. קוף וצדיק אין. ארבע אותיות חסרות מאלף בית, לא נמצאות בשמות של השבטים. ארבע אותיות. זאת אומרת, מה נשאר? 22 אותיות, חף בית אותיות, פחות ארבע אותיות, שווה י' ח'. י' ח' אותיות נמצאות בשמות של השבטים. כמו החי שנמצא אצל יצחק. עכשיו תסתכלו. איך אנחנו יודעים שהכל חוזר ליצחק? תראו מה זה הכל מעגל סגור. ח' זה 8, ט' זה 9, קוף זה 100, וצדיק זה 90. כמה זה ביחד? 207. ועוד הכולל, ועוד אחד, שווה 208. מי זה 208? יצחק. ועוד אחד, מה זה אחד? זה הכולל. י' זה 10, צדיק זה 90, ח' זה 8, קוף זה 100, ביחד שווה 208. תסתכלו, אתם רואים? זה חוזר, כל הארבע אותיות, זה חוזר ליצחק, הכל. זאת אומרת שהסוד של הגאולה האחרונה נמצאת ביצחק, כשהוא יגן עלינו, יסנגר על עם ישראל. אתם רואים את זה כאן? הסוד נמצא ביצחק. אז זה עכשיו? עכשיו, זה עכשיו הזמן שעכשיו במרומים, יצחק עומד לסנגר עלינו. כי מודיעין כולו זה 190, זה הקץ, להודיע לקץ. אבל תראו, זה יתר על כן. אנחנו בפרשת פנחס. אני מבקשת להזכיר לכם, נשים יקרות, שבאתר שלנו, רבנית איריס דת קם, מה שכתבתי במחברת, עשינו סקנינג והכנסנו לסגולות תחת מודיעין, מכבים ורעות. אתם יכולים להיכנס לשם ולקרוא את זה שם, נשים יקרות. עכשיו בואו נסתכל. אנחנו רואים את יצחק, יודעים מה זה 208? 208 זה י"ק-ו"ק, שם השם של חסד כפול 8, מעל הטבע, זה 208. אתם זוכרים, עשיו אמר לאביו, הברכה לך אחת אבי? למה? כי יצחק בערך שבע ברכות,
את יעקב. אז הזכיר לה, אבל נשארה עוד אחד. כי השם של יצחק זה 8 פעמים, 8 זה מעל הטבע, 8 פעמים י' קי ו' קי. אבל יותר מזה, אני מראה לכם שיצחק בסייעתא דשמיא עומד לסנגר עלינו, מזכה אותי הקדוש ברוך הוא להראות לכם, אבל תראו מה, איזה סודות יש בזה. תמיד שכתוב פנחס כתוב בלי י', אבל בפרשת פנחס כתוב עם י'. ולמה? בואו נסתכל. תראו, פי זה 80, י' זה 10, נון זה 50, ח' זה 8 וסמר זה 60. כמה זה ביחד? 208. יצחק, תסתכלו, 208. זה חוזר בחזרה ליצחק. למה? זה פשוט, למה זה חוזר ליצחק? כי יצחק הוא זה שמסנגר על עם ישראל. מי זה פנחס? פנחס אליהו הנביא. מי בשר את הגאולה? אליהו. מה אומר לנו הקדוש ברוך הוא ששם אותם למנוחות במודיעין? נשמות יקרות שלי, בני ישראל, בני בחורי ישראל, הגיע הקץ. יש לכם חיים, כי מגיע משיח. תסתכלו, ומי יבוא לבשר? אליהו הנביא. אתם רואים איך הכל חוזר אחד לשני? הכל נמצא בפנים. בואו נסתכל, נשים יקרות. מה זה מודיעין? אני יכולה למחוק כאן? לא, לא. מה זה מודיעין? בואו נחלק אותו קצת. אני רוצה להראות לכם, אתם רואים מה קורה לנו היום בארץ? תסתכלו, זה יד השם. אתם רואים יד? מה זה יד? זה דוד המלך. זה דוד מלך משיח. מלכה משיחה, למה? כי ד' זה 4, י' זה 10, זה 10 זה 14. ודוד, ד' זה 4, ו' זה 6, ועוד ד' 4 זה 14. מודיעים לנו. מה זה עין? אתם רואים של מודיעין? מה זה עין? עין, עין של הקדוש ברוך הוא צפה על עם ישראל. ניסי מעל הטבע, זה השמונה. מעל הטבע קוראים לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא, נשים יקרות, זה עין, העין של הקדוש ברוך הוא צופה על עם ישראל, וגם החודש הזה תמוז, וחודש הבא זה שמיעה. נשים יקרות, אז הקדוש ברוך הוא רואה ושומע. נשים יקרות, ויש נשאר לי מם וב. וב נשים יקרות, זה וב, זה אות האמת, זה האות שהייתה על קין על המצח. וב זה האמת, זה התפארת של יעקב, אמת יעקב. נשים יקרות, וב זה אמת, מם, נשים יקרות, זאת המם של 40 שעה של מים במקווה, זאת המם שנכנסה לסמך מם. אנחנו מרמז לנו הקדוש ברוך הוא, המם הזאת צריכה לצאת מהשם של הסמך מם. איך שלבריאות, אמת. איך שיוצאת המם מהסמך מם, נשאר השם מ-72 שמות של הקדוש ברוך הוא, שהוא כולו של פרנסה. שם של חסד לעם ישראל. מלכתחילה השם הזה זה היה מלאך, שהיה משרת את האדם הראשון. זה האות סמך והאות א' והאות למד. והאות מם ריחפה מעל ראשו של האדם הראשון. להזכיר לו שאם יאכל מעץ הדעת טוב ורע, המם תיכנס ליד הסמך ואז ייווצר מלאך המוות. ואז נשים יקרות, כי המם זה מלחמה, זה מחלוקת, זה מוות לא עלינו, זה המם. אז הסתובבה מעל הראש של האדם הראשון להזהיר אותו. ואז נכנסה המם לתוך השם של המלאך שהביא פרנסה מתוך 72 שמות של הקדוש ברוך הוא. לעתיד לבוא, כשנלחם בו, אתם זוכרים שבסמך מם נלחם יעקב אבינו. וכשהוא נלחם בו יעקב אבינו, אז הוא אומר לו, תגיד לי את שמך. הוא אומר לו, למה אתה שואל אותי לשמי? כי חשב יעקב שזה יהיה משיח, עכשיו מגיע. כי יצא המם ממנו. כי היה לו זכות כבר לאמור שירה, כי הוא ניצח אותו, הוא ניצח את המלאכים. לכן לעתיד לבוא, כשהגיע משיח, המם תצא מתוך הסמך מם, ואז כל המלאך הזה זה מלאך טוב בתוך 72 שמות של הקדוש ברוך הוא. אז תראו איזה רמזים. יתרה על כן, מה זה מם וב? מם זה 40, וב זה 6, זה 46. אתם יודעים מה זה 46? 46 זה אדם. אדם. א' זה 1, ד' זה 4, מ' זה 40, זה ביחד 45, פלוס התיבה זה 46, פלוס התיבה זה המילה, שווה 46. מי קרוי אדם? אתם קרויים אדם. אומר הקדוש ברוך הוא, לכם אני קורא אדם. ישמעאל קוראים פרא אדם. וכל היתר כבר עברנו בשיעורים. לכן מי קרוי אדם? עם ישראל. מה זה אדם? זה 46. אבל גם היהודי זה 46. המילה יהודי. זאת אומרת, תראו, נתן לו סימנים שזה הקדוש ברוך הוא ממש להתכונן לגאולה שלנו. ה' זה 5, עוד י' זה 10, עוד ה' זה 5, ו' זה 6, ד' זה 4, וי' זה 10. כמה זה ביחד?
40. 40 ועוד, נשים יקרות, השש אותיות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 46. אז מודיע לנו הקדוש ברוך הוא, שיד השם בזה, משיח בן דוד צריך להגיע, נשים יקרות, הגיע הקץ, יסנגר לנו יצחק. אנחנו רואים שאחד הרבנים בארץ כתב שהסופי תיבות של השמות משפחה של הילדים מסתיימים ברחל, אתם רואים? רחל, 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 ריש, חת, למד. רחל היא זאת שתעמוד, היא נקברה באם הדרך על מנת שתסנגר על עם ישראל. היא זאת שנופלת לרגליו של הקדוש ברוך הוא ואומרת לו, ריבונו של עולם, בשבילי תציל את ילדיך. אני שצרתי הייתה איתי, שכבשתי את קינתי ועזרתי לאחותי ואני רק בשר ודם, אז אתה ריבונו של עולם, על אבנים ועל עצים, על זה אתה כועס ריבונו שלם, בבקשה הקדוש ברוך הוא תציל אותם בשבילי. ואומר לה הקדוש ברוך הוא, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך. אז תדעו לכם, תראו, רחל מופיע בשמות משפחה ויצחק בתוך מודיעין. תראה, זה פשוט, בואו נמשיך עוד שלב הלאה. אני יכולה, הנה אני שמה פה. אנחנו עוברים למכבים. תראו, מה זה מכבי? נשים יקרות, מכבי זה מי כמוך באלים השם. כן, נכון. מם זה 40, חף זה 20, בית זה 2, יוד זה 10. ביחד 72 עם בית שמות של הקדוש ברוך הוא. מה זה עם בית שמות? עולם חסד ייבנה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא עומד לבנות את העולם שלו, נשים יקרות, במה? בחסד. חד זה 8, סמך 60, דלת זה 4, 72 שמות של הקדוש ברוך הוא. כולם נגאלים, נשים יקרות, הגאולה האחרונה היא ב-72 שמות של הקדוש ברוך הוא. נלך לדברים רבה, נשים יקרות. הגאולה האחרונה, נשים יקרות, כתוב ככה. כשבא לגאלם, גאלם ב-72 אותיות, נשים יקרות. לכן רבי אבין אמר בשמו גאלם ושמו 72 אותיות. זה אותה גאולה, כמו שגאל אותה ממצרים ב-72 אותיות, ככה עכשיו עתיד הקדוש ברוך הוא ב-72 אותיות לגאול אותן. אבל זה יותר מזה, נשים יקרות. נוסיף את המם, ואז אנחנו רואים, זה 72, מם זה עוד 40, כמה זה ביחד? 112. אתם יודעים מה זה 112? 112 זה יבוק. מי עבר את מעבר יבוק? יבוק. מי עבר את מעבר יבוק? יעקב אבינו. כתוב ויעבור את מעבר יבוק. מה זה יבוק, נשים יקרות? נחל. יעננו ביום קרנו. יבוק זה יעננו בסוד, פרק חף בתהילים, יעננו ביום קורנו. נשים יקרות, תסתכלו, אנחנו עכשיו קוראים לו, מבקשים את העזרה שלו, אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאגו בני, אני אענה לכם, רק תאהבו אחד את השני, תהיו מאוחדים, תזכרו אותי, אל תפנו לשום גורם, רק אליי, תצאו עיניכם למרום ואני אושיע אתכם, אין עוד מלבדו. נשים יקרות, אתם רואים כאן מה זה יוד? יוד זה ימלוך, ימלוך לעתיד לבוא, ימלוך, השם לעולם ועד. מה זה בית? ברוך, ברוך הוא, ברוך שמו. ומה זה קוף? קדוש, קדושה. נשים יקרות, אתם רואים את זה כאן? ינצחו אותנו עכשיו? מה פתאום הקדוש ברוך הוא יביא שלום? תביאו לי להסביר את הכל. נשים יקרות, לא פתאום, בנות, כתוב יבוק, ימלוך, ברוך, קדוש. זה שם של הקדוש ברוך הוא, כן, זה באזור של ירדן. נשים יקרות, אבל רגע, מה זה ויעבור? תסתכלו, מה זה ויעבור? על פניו. אם אני מחלקת את זה, זה עין בית שמות של הקדוש ברוך הוא, אתם רואים? ואז ריש יוד וב. ריש יוד וב, ריש זה 200, יוד זה 10 ובב זה 6, זה 216. 216 זה עין בית כפול 3. זאת אומרת, 72 כפול 3 זה 216. זה שלוש פעמים עין בית שמות של הקדוש ברוך הוא, כנגד אברהם, יצחק ויעקב שזיכו אותנו, וכנגד שלושת הילדים האלה, זכרונם לברכה, שזיכו אותנו. נשים יקרות, תסתכלו. אז בואו נמשיך.
אנחנו רואים כאן... אין מקום על הלוח. מה? כן, נמחק. אני יכולה למחוק פה, נכון? מה זאת אומרת, השלושה ילדים שזכרו אותנו, לא הייתי פה. גלעד, יעקב ואייל, זכרונם לברכה, שהם נקבעו במדים, בקווים. עברנו להראות לכם שאלה סימנים לגאולה, למה דווקא שם נקבעו. עכשיו נשים יקרות. כן, באמת. תסתכלו, נשים יקרות. בואו נעבור. בואו נעבור נשים יקרות לרעות. רעות זה מלשון רע, חבר. זה רעות, נכון, נשים יקרות. עכשיו בואו נסתכל, ריש זה 200, עין זה 70, ואב זה 6, תף זה 400. כמה זה ביחד? 676. נשים יקרות, מה זה 676? יש שתי פרשיות בתורה שעוסקות בתוכחה. פרשה אחת זה פרשת בחוקותיי, פרשה שנייה פרשת כי תבוא. בחוקותיי. נכון, כי תבוא. וכי תבוא. שתיהן עוסקות בתוכחה. פרשת בחוקותיי יש 49 קללות. פרשת כי תבוא יש 98 קללות. בחוקותיי נשים יקרות, כל 49 הם בלשון רבים. הם כתובים ברבים. אבל בכי תבוא בלשון יחיד. כתוב לכל אחד ואחד מאיתנו ממש. קוראים את זה בלשון יחיד. לא עלינו. 98. למה? כנגד חינם. חינם, חד זה 8, נון זה 50, מם זה 40, 98, שנאת חינם. זה כנגד שנאת חינם. סליחה. בחוקותיי... במה עוסקות פרשת כי תבוא? תוכחה. תוכחה, שתי פרשיות של תוכחה. בחוקותיי, שזה ברבים, זה כנגד בית המקדש הראשון. חורבן בית המקדש הראשון. בית המקדש הראשון. זה בחוקותיי. שם כולם היו מאוחדים, אבל במה הם חטאו? בעבודה זרה, גילוי עריות, ושפיכות דמים. אבל בית המקדש השני, הם לא נפלו בזה. בית המקדש השני חרב על שנאת חינם. על שנאת חינם. ושנאת חינם שקולה כנגד שלוש העבירות האלה. ועכשיו... זאת אומרת שהם עשו צדקה, הם נתנו צדקה, הם למדו תורה, היו שם תלמידי חכמים, אבל מה שהיה להם בפה לא היה להם בלב. גם אם הוא על אדם אתה צדיק, בלב חשבו שהוא מפלצת ודיברו עליו מאחורי הגב. לא היה שווה הפה והלב, בגלל זה עד היום אנחנו בגלות. אנחנו כמעט 2,000 שנה בגלות בגלל שנאת חינם. מה התרופה לשנאת חינם? אהבת חינם. איך יוצרים אהבת חינם? שנאת חינם, אמן. נוצרת נשים יקרות מלשון הרע, רק מלשון הרע. אין שום דרך אחרת. התיקון של הדור הזה זה הפה. זה רק מלשון, תראו, איזה שנאת חינם עושים בעולם לעם ישראל? דרך לשון הרע. דרך זה שמראים דברים שקריים ומדברים בפה דברים שהם לא אמיתיים על עם ישראל, ולכן יש שנאת חינם עכשיו בכל העולם. איך? דרך הפה. צריך לפה, וזה מגיע מפרנסה, תסתכלו, אני יכולה לרשום? פה. תסתכלו, נשים יקרות. איך, מה עושים עם הפה? פרנסה, גשמית ורוחנית לכל העולם. שלא יהיה מחזור באוכל, בלחם, לכל העולם. שיש שלום על פני העולם, כל האדמה, זה הפה. מתחילה ונגמרת בפה, ופה יש רסן. לרסן את הפה. לא, עם ישראל וכל העולם צריך לרסן את הפה. חוץ מדברים טובים להוציא מהפה, לא להוציא שום דבר. להימנע, לכן להימנע מלדבר בסל, כי הסל גורם שמתחילים לדבר, ואז מתחילים על הבא על דה ומגיעים ללשון הרע. לחפש זכויות על כל אחד ואחד, ובייחוד עכשיו, כי קורה לנו מה שקורה לנו בארץ עכשיו ובכל העולם, זה רק בגלל שיש כתרוג על עם ישראל בשמיים. בכדי לבטל את הכתרוג, אנחנו צריכים לסנגר על הבנים והבנות של עם ישראל. אנחנו צריכים למצוא את הדברים היפים. אם זה אצלנו, תקשיבו טוב, אם זה אצלנו, אנחנו והבעלים שלנו, ואם זה אצל הילדים שלנו, ואם זה אצל כל הקרובים שלנו, ואם זה אצל כל עם ישראל, רק את הדברים היפים. רק להזכיר למה, כי אנחנו צריכים סנגוריה בעולם הרוחני, חובה, כי אחרת תראו לאן הגענו. חייבים לסנגר על עם ישראל.
וכל אחד יוסיף בסנגוריה הזאת, כל אחד מוסיף מילה, זה מוסיף משפט, אומר הקדוש ברוך הוא, תראו את הילדים שלי. אתם יודעים, שלוש הילדים האלה כל קידוש השם, למה? כי כנראה היה קטרוג מאוד גדול בשמיים. ואז מה קרה, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם תראו, הנשמות האלה מוכנות ללכת על קידוש השם, תראו איך עם ישראל מתאחד, ואיזה ייחוד, ואיזה תהילים בכל העולם, וליד הכותל, איזה שירה, אין עוד מלבדו נשים יקרות. זה הקדוש ברוך הוא פשוט, היה צריך סנגוריה לעם ישראל. תבינו, ואלה ממש מתו על קידוש השם שנתנו שעם ישראל יתאחד בזכותם. אסור לפרק את הייחוד הזה, כי בייחוד הכוח שלנו, הכוח של עם ישראל, הכל קול יעקב, איזה קול של דברים טובים, של תפילה, של סנגוריה, זה מה שמציל את עם ישראל. פרשת כי תבוא היא מאוד קשה, התוכחות מאוד קשות, והיא מתייחסת לבית מקדש השני, כי פה היא איזה על שנאת חינם נשים יקרות. עכשיו ישבו חכמי המסועה והתחילו לספור את כל המילים, את כל התיבות של התוכחה שנמצאים בפרשת כי תבוא. והגיעו למסקנה שיש נשים יקרות תרעב אותיות מילים בפרשת כי תבוא של תוכחה של הקללות. תרעב, מה זה תרעב? תהפכו את האותיות, תסתכלו ראות, אתם רואים? וואו. אז אומר לנו הקדוש ברוך הוא, תסתכלו, אומר אני מודיע לכם שהגיע הקץ, שפנחס, שיצחק כבר מסנגר לכם אל פנחס שהוא אליהו הנביא, שזה בדיוק, זה לא לחינם, בדיוק אנחנו מתחילים לקרוא גם, היינו בבלק והיינו פנחס, זה כל זה, הקדוש ברוך הוא נותן רמזים, כי יש הסתר פנים היום. נכון. אז נשים יקרות, אז הוא פותח את השער, אומר בואו תסתכלו, אומר והנה, אני אומר לכם, אתם בזכות, ימלוך השם לעולם ועד, בזכות ברוך שאתם מברכים אותי באוכל, מברכים אותי תפילת 18, ברכות השחר, מברכים אותי, ובזכות שאתם אומרים קדוש, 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 אומר הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, אני מביא את הגאולה בזכות עין בית שמות, זה אלה שמגינים עליכם. איך אנחנו יודעים שהוא מתייחס אלינו? כאילו הביא ראות, ראות מתייחס לפרשת כי תבוא, בדיוק יש, תסתכלו, בדיוק, אבל זה פשוט, בדיוק 676 תיבות בפרשת כי תבוא של קללות. אבל, בתוך התיבות האלה, מופיע השם של הקדוש ברוך הוא, י' ק' ו' ק' 26 פעם. בתוך התיבות, ספרו גם, אני יכולה למחוק פה? כן. הנה, תראו. מופיע י' ק' שם של חסד. ואז בואו נסתכל, וזה נמצא בסוד, אומר דוד המלך, רבות רעות צדיק לבריאות לכולם יצילנו השם. פרק למד ד' בתהילים, נשים יקרות, זה בסוד. תראו, רעות, רעות, אתם רואים? מתייחס לפרשת כי תבוא, מתייחס לחורבן בית שני, זאת אומרת הוא מדבר אלינו הקדוש ברוך הוא. הוא אומר בניי ובנותיי אני מדבר אליכם. הנה תסתכלו, רבות רעות צדיק ומכולם יצילנו, מי יציל? שם השם י' ק' ו' ק' של חסד. איך אנחנו יודעים שזה באמת ככה? תסתכלו, בתוך פרשת, בתוך התוכחה, בתוך התרעב מילים, מופיע 26 פעם שם השם י' ק' ו' ק'. יוד קי וו קי בגימטריה זה 26. 26 כפול 26, 6 כפול 6 זה 6 ו-3, 6 כפול 2, 12 ועוד 3, 15, 2 כפול 6, 2, אני חכה שאתם תגידו לי ב-1, 2 זה עוד 5. אז בואו נחבר, זה 6, 7, 6. 676. רגע, רגע. 26 בתוך התרעב האותיות. בתוך פרשת התוכחה, 26 פעם מופיע שם השם בתוך התוכחה. של י' ק' ו' ק', י' ק' ו' ק' בגימטריה זה 26. 26 פעם מופיע כפול 26, זה 676 כנגד רעות. רבות רעות, צדיק ומכולם יצילנו השם, אין עוד מלבדו. תראו איזה רמז בתוך המקום שהביאו אותם למנוחות, בתוך מודיעין, מכבים ורעות. כי מי צאתו ממצרים הראינו נפלאות. בדיוק כמו שקיצץ במצרים 190, אמרנו לקדוש ברוך הוא, הנה פה עכשיו, תדעו מודיעין, זה 190 מגיע הקץ. בניי ובנותיי תתכוננו. נשים יקרות, צריך להתכונן, צריך להיות מוכנים, צריך לעשות תשובה,
צריך לבקש מחילה מכל אחד שפגענו בו, לא לחכות, לא להקפיד על אף אחד, שלא יהיה לנו סכים מהצד שמאל שלנו, לנקות את השטח, לעשות תשובה, אנחנו בדיוק לפני חודש שלום, נשים יקרות, לעשות תשובה, לבקש מחילה מהקדוש ברוך הוא, נשים יקרות. לכן נשים יקרות, בואו אנחנו נמצא סנגוריה ונסנגר על עם ישראל, איזה עם יש לקדוש ברוך הוא. תמיד אני אומרת, ריבונו של עולם, איזה בנות יש לך. תראה איך הן מתקבצות, איך, תראה איך הן מתפללות, תראה איזה מאמץ הן עושות. לא קל היום נגד היצר הרע, היום מאוד קשה. היום הוא הוציא נשים יקרות, כיסוי ראש זה מצווה מאוד גדולה. לשים כיסוי ראש זה זכות מאוד גדולה. מגן על כל המסל, תדעו לכם. בזכות נשים צדקניות נגלו עם ישראל ממצרים, ובזכותן עתידים להיגאל. זאת אומרת שאנחנו מביאות את הגאולה. איך אנחנו מביאות? דרך הצניעות. איך הצניעות מתחילה? דרך הפה. צנועים בפה, במילים שאנחנו מוציאות. צנועים בלבוש, נשים יקרות, הבל הבלים. אני זוכרת שתה לי תלמידה שיום, שסיפרה לי שהיא פגשה מישהי דתייה והיא הייתה לבושה עם חוצה קצרה. אז היא אומרת לה, למה את לא מכסה את עצמך? אמרה לה, כי מאוד חם. אמרה לה, בגיהנום חם יותר. אז נשים יקרות, תזכרו שזה הבל הבלים כאן. הכל הבל הבלים. העולם עובר כמו רוח, כמו צל חולף. רק באנו פה למבחן. אז בואו אנחנו נעבור את המבחן בהצטיינות. בואו נהיה צנועות. בואו נכסה את הראש בכדי שמשיח יגלה את עצמו ועם ישראל יגאל מהיסורים האלה. בואו בעזרת השם, תראו, ישמעאל זה לשם גאולה, זה קרש קפיצה של משיח. שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו ואת כל עם ישראל ואת כל החיילי צבא הגנה לישראל ואת כל עם ישראל בארץ ישראל שחיזקו ואימצו כי אנחנו איתכם. הקדוש ברוך הוא איתכם, כי אנחנו כולנו אחד. תדעו לכם, השם של הקדוש ברוך הוא יוד של, של יוד של ישראל ועוד יוד של הקדוש ברוך הוא יוד קי וו קי ועוד יוד של ירושלים. אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכרך, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. נשים יקרות, אנחנו ממש לפני, ממש לפני מעמד מאוד גדול, והקדוש ברוך הוא יזכה את כל עם ישראל לראות בביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. ואני רוצה לומר לכם שרונית הביאה לי רונית הביאה לי מה שהוא עבר לה, אני רוצה לתת לכם את זה כאן. המבצע עכשיו צוק, המבצע עכשיו נקרא צוק איתן וצוק נשים יקרות ואיתן. בואו נרשום את זה כאן, זה צהל נשים יקרות והקדוש ברוך הוא קשורים. נשים יקרות, אחדות, האלף כנגד אחדות ישראל, צו 8 זה לא תביא, זה מלחמה, ניצחון, ניצחון, אמן. נשים יקרות והניצחון זה כשמגיע משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. שתדעו לכם, אמן. נשים יקרות, כמו שעם ישראל נלחמו במדבר וכולם חזרו ולא היה חסר אחד, ככה בעזרת השם גם אצלנו יהיה משהו. נברך בעזרת השם שיגיע משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. שיגיע מבשר ליעם נביא זכור לטוב, לעולם יפרד אדם יחד ורוב מדבר הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים. אמן. יישר כוח בנות. אמן.